זה לא משנה איפה אתה בחיים. זה אולי, חז"ל אמרו לנו איזה עשיר השמח בחלקו, שבסוף אתה לא באמת יכול להגיד איפה הגבול. זה נכון גם לגבי חברות, נכון בכל מבנה פיננסי כזה או אחר. סכום פסיכי. סכום מטורף, כן. ואם שואלים איך אפשר להגיע להוצאות של 300,000 שקל בחודש, מי שמכניס 290 יודע איך אפשר להוציא 300,000 שקל בחודש. כנראה בקלות. מה קורה, אלון? בסדר גמור, מה נשמע? מצוין, איזה כיף להיפגש שוב בסלון של WeCelebrate. אנחנו מדברים על נושאים שקשורים להתנהלות כלכלית נכונה, שילוב של עסקים, משפחה, איך מנהלים את החיים האישיים יחד עם הכלכלה של הבית. בפודקאסט הקודם דיברנו על זה שאנשים נמצאים בתוך הבוץ, הם תקועים בתוך הבוץ, ויש דרך איך להציל אותם. למרות שהם רואים את המינוס, רואים את ההלוואות, ויש דרך להציל אותם. השאלה האם בסוף הם יכולים בסוף התהליך להגיע לאיזשהו שלב שהם מגיעים לחופש כלכלי. אז ככה, אז קודם כל, להבדיל מהרבה דברים בחיים אחרים, במקרה הזה אפשר ליישר עץ עקום, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, גם משפחה שעברה כבר א', עברה את ב', עברה את ג', עברה איזשהו תהליך בחיים, עדיין היא יכולה לצאת מהמצב שהיא נמצאת פה. כמובן שבמקרים יותר מורכבים נדרש יועץ יותר טוב כנראה במקרה הזה, כי אולי כבר, כמו שדיברנו גם אז, כי אולי צריך באמת לטפל בבעיה מהשורש, כי אולי יש מורכבות פיננסית של הלוואות והחזרים ומחזור הלוואות וקצת צלט, וצריך להתייחס לזה בהתאם, אבל אף פעם לא מאוחר מדי. נגיד בוא ניקח דוגמאות, כרגיל מה שאני אוהב, סיפורים. נגיד שאני מכניס אותך לארגז חול, שבארגז חול הזה כבר היו 40 אנשים לפניך, ומה המיוחד בארגז חול הזה? זה ארגז היהלומים. בארגז הזה, בתוך החול הזה נמצאים מלא יהלומים קטנים, 40 אנשים עברו פה לפניך, ויש סיכוי, לא יודע, קטן יחסית של כמה אחוזים, שתמצא פה יהלום, שהיהלום הזה שווה מאות אלפי שקלים, או מאות מיליוני דולרים, לא יודע, נגזים, בסדר? האם לא היית נכנס לחפש בתוך הארגז חול? הייתי נכנס, אני מניח שכולם היו נכנסים. נכון. אז אני אומר, במכלול הדברים שאפשר לעשות בעולם פיננסי של משפחה, כל דבר כנראה שהם יעשו נכון, יכול להיות יהלום קטן. יכול להיות יהלום גדול גם. אין בעיה, אז מצאתי יהלום, נכנסתי סכום כסף מסוים, זה משהו נקודתי, זה יכול להחזיק אותי חודש, חודשיים, ובסוף אם אני מסתכל שנייה אחת שנתית, או אפילו מסתכל כמה שנים קדימה, אני מניח שזה לא משהו שיעזור לי. זה משהו שבהכרח יעזור לך. בסוף, כמו שאמרתי, בעולם הפיננסי, כשאתה עושה צעד אחד נכון, יש לו משמעות מאוד גדולה בהמשך. הוא יכול להביא אותך למקומות מאוד טובים, ולכן, עוד פעם, אני אומר, תחשוב שמשפחה עכשיו נמצאת באיזשהו ברוך, לצורך העניין, בואו ניקח אותך דוגמה פרקטית, משפחה שליוויתי, התחילה את החיים, אני מדבר על משפחה שהם בני 25, שניהם, בסביב ה-25, הם נכנסו, בטעות הבעל נכנס לערבות לאיזה חבר שלו על עסק, והם התחילו בכלל את החיים הפיננסיים בלי חיסכון לבית ראשון כלשהו, או בכלל בלי חיסכון אחרי חתונה, והוא חייב עכשיו 150 שקלים כי החבר נפל לפשיטת רגל. הם התחילו במינוס 150,000 שקל. בתהליך ליווי שעשינו, לאחר שנה, החוב כוסה בצורה משמעותית, המשפחה חסכה 80,000 שקלים, קנתה רכב באמצע נוסף, כי הבעל היה צריך גם, והם לא המכנסות בשמיים. אני מדבר לך כאילו על פחות מ-20,000 שקלים נטו למשפחה, אפילו אולי פחות מ-15,000 שקלים. לכן בסוף אני אומר, וזה ליווי שהיה של 4 מפגשים. הם לקחו ברצינות את החיים שלהם בידיים, וזה שינה בצורה משמעותית את הדרך חיים שהם חיים בה. מעניין מאוד, השאלה איך משפחה כזאת שהיא בפן הישרדותי, שבסוף היא חיה את המשכורת, והמשכורת לא תמיד מספיקה לה, והם לא לגמרי משקפים את ההוצאות שלהם, אז זה מה שנקרא בלחץ פנימי. השאלה איך מתוך ההרגשה ההישרדותית הזאת, באים וקמים ומצליחים להפוך את הצלחת, ופתאום להגיע למצב שגם חוסכים וגם מוצאים על מה שרוצים. זאת אומרת, זה לא רק עבודה כלכלית, יש פה גם איזושהי עבודה מנטלית. כן,
בעצם צריך לפרק טיפה את האמונות שלהם זה יושב, ורק ככה באמת אפשר להגיע לחופש כלכלי אמיתי בצורה משמעותית. אז מה זה בעצם חופש כלכלי אמיתי? איך אתה רואה את זה? טוב, זה כבר פרק בפני עצמו, ואנחנו עכשיו מרחיבים עליו. חופש כלכלי אמיתי זה שמשפחה מתאימה את ההוצאות להכנסות. שימו לב, אני מדייק במה שאני אומר כרגע, משפחה מתאימה את ההוצאות להכנסות. זאת אומרת, משפחה שיודעת שהיא מכניסה, לצורך העניין, פשוט 20,000 שקלים, היא לא יכולה להוציא יותר מ-20,000 שקלים. כשאני אומר להוציא, זה כולל הביטוח השנתי, זה כולל שנייה אחת חישוב של דברים עתידיים שהולכים לקרות במהלך השנה, בהתחשבות שנתית, הם לא מוציאים יותר ממה שהם מכניסים. ולא לחיות בדמיונות שעכשיו אני אתאים את ההכנסות להוצאות. לפעמים זה אפשרי, נגיד אם אנחנו מדברים, ליוויתי משפחה שהאישה הייתה מורה פרטית לאנגלית, אז היא אמרה, אני מעכשיו מחליטה שאני מוסיפה 10 שעות בחודש, ואז זה מגדיל את המשכורת בהגדרה, כאילו, כי באמת יכולה לעשות את זה, ואז מתוך הדבר הזה אנחנו באמת יכולים קצת להתרווח, וזה ככה עובד טוב. אבל ברוב המקרים באמת צריך להתאים את ההוצאות להכנסות, ואז איך גודלים בחיים? גדלה הכנסה, אני מתאים את ההוצאה להכנסה, וגדלה עוד פעם ההכנסה, אני מתאים את ההוצאה להכנסה, וככה לאט לאט גודל, כמו שדיברנו בפעם הקודמת, בכל גידול כזה של משכורת, צריך להיזהר כמובן מאפקט הלוטו שדיברנו עליו, ואז מחלקים נכון את ההוצאות שהולכות לגדול בצורה משמעותית. עוד מקרה, אני מכיר בן אדם ברמה האישית, שסיפר לי שהוא היה בארצות הברית, לפני איזה חצי שנה זה היה, סליחה, זה היה קצת לפני המלחמה, כן? שהוא הוציא בחודש 300,000 שקלים בארצות הברית, במשך חודשיים. זאת אומרת, טס בארצות הברית, הוציא 600,000 שקלים. אוקיי. סכום פסיכי. סכום מטורף, ואם שואלים איך אפשר להגיע להוצאות של 300,000 שקל בחודש, מי שמכניס 290,000 שקל בחודש, יודע איך אפשר להוציא 300,000 שקל בחודש. כנראה בקלות. זה לא משנה איפה אתה בחיים. זה אולי, חז"ל אמרו לנו איזה עשיר השמח בחלקו, אבל זה משפט עמוק מאוד, שאני מאוד מאמין בו בהקשר הזה, שבסוף אתה לא באמת יכול להגיד איפה הגבול, ולכן אם משפחה לא תעצור ותגיד, אני מתאימה הוצאות להכנסות, זה פשוט יהיה גלגל שלג שהוא בלתי נגמר, ובהגדרה אני אומר, לא משנה משפחה פגשתי, משפחה שמכניסה 60,000 שקל, משפחה שמכניסה 15,000 שקל, משפחה שמכניסה לא משנה מה, בשלב הליווי, ברוב המקרים, ההוצאות היו יותר גדולות מההכנסות. זאת אומרת, הנקודה המשמעותית, שהמשפחה צריכה להבין, שרמת ההוצאות שלי צריכות להיות מותאמות לרמת ההכנסות, ומתוך זה להתחיל. ברמת השיקוף של ההוצאות, להכיר אותם, להבין כמה אני מוציא, ומתוך זה בכלל להסתכל על שנייה אחת על כמה אני מכניס, ולראות שאני לא בעצם עוקף את הסכום הזה. כן, אז רק אני אזכיר שנייה אחת איך עובד תהליך ליווי פיננסי, הוא מתחיל בשיקוף, כשאני אומר ליווי פיננסי, זה נכון גם לגבי חברות, זה נכון גם לגבי, זה כאילו נכון בכל מבנה פיננסי כזה או אחר. כשהם אנשים בורחים מהמושג הזה ליווי פיננסי, זה כאילו נשמע משהו גדול, משהו שקשה, משהו שמרוחק מהאנשים, אבל בסוף צריך לדבר בגובה העיניים, כן, ליווי פיננסי זה בסוף איך אני יכול לנהל את היום יום שלי, אם זה במשפחה, אם זה בחברה, אם זה בעסק, איך אני מתנהל בצורה נכונה, בסוף כולם מוצאים כספים, ככה העולם מתנהל, כן, הוצאות, הכנסות, אז ליווי פיננסי, אנשים לא צריכים, מה שנקרא, להיבהל מהמושג הזה. נכון. והתהליך של הליווי הפיננסי, הוא מתחיל בעצם בשיקוף, זאת אומרת, הבנת המצב הקיים, נקרא לזה ככה, מפה אנחנו מבינים מה הפעולות שצריך לעשות כדי להיות במצב האחר, שזה בעצם בניית תקציב, בשפה המקצועית, ולאחר מכן יש שלב המעקב, שפה המשפחה דרך אגב נבחנת, ולפי הנתונים שאני מכיר ויודע והייתי בתוך זה, זה רק בערך 20% מהמשפחות שנמצאות בליווי פיננסי, מתקדמות הלאה לאחר מכן וממשיכות את זה כדרך חיים. דרך אגב בתהליך שאני עושה עם משפחות, כל משפחה שסיימתי את הליווי, החזיקה איתו לאורך זמן. ולמה? כי אני עושה סננים. בהגדרה אני אומר, אני שתף כאילו מה אני עושה בדרך כלל, אני מזעזע את המשפחה, אני כביכול נותן למשפחה לרדוף אחריי, זה מאוד מאוד חשוב, לא כי אני מחפש שהם ירדפו אחריי, אלא כי אני אומר, אם המשפחה זה לא בא מבפנים, זה פשוט לא יעבוד. המשפחה חייבת לרצות את זה, היא צריכה להבין שמדובר פה על הירתמות,
אבל אני יכול להגיד לך, בנקודת האור של זה, שבסוף משפחה שכן בחרה ללכת עם זה, וראתה את היתרונות לאחר חצי שנה, היא אומרת, אני פשוט לא מפסיקה. אני מבינה שאם אני יוצר את הדבר הזה, אני פשוט הורס לעצמי את החיים. כאילו, אני מבינה שזה הדרך היחידה שלי להצליח בחיים, ולהגיע לחופש כלכלי אמיתי. מדהים, מדהים. אז זה מתקשר לי גם למה שאמרנו בפודקאסט הקודם, לגבי חדרי כושר, שאם 100% מהמשפחות התחילו כביכול ניהול כלכלי דרך אפליקציה, דרך חדר כושר, ורק 20% המשיכו, כנראה שרק 20% קיבלו את הכלים לפני כן, הסבירו להם על המכשירים בחדר כושר, הסבירו להם איך להתאמן בצורה נכונה, הם הבינו כמה זה משפיע להם על הגוף וכמה זה משפיע להם על אורח חיים, מתוך זה יישמו וקידמו את זה. או שנגיד הגיעו למצוקה כל כך קשה, שזה כבר אומרים, טוב, אני חייב סוויץ' בחיים. נגיד, תחשוב, סתם דוגמה, בן אדם עכשיו פתאום עלה בצורה משמעותית במשקל, הרופא אמר לו, אם אתה לא הולך להתאמן, כי המצב שלך קטסטרופה. מה הוא יעשה? הוא כבר מבין, תשמע אחי, זה כאילו, זה אין לי כל כך ברירה, או להיות או לחדול, זה בריאות. אז באותה נקודה, אז תחשוב שבן אדם מגיע לבנק, והבנק אומר לו, תשמע, אפשרות אחת, אין שתי אפשרות, אפשרות אחת, אתה משפר את המצב הפיננסי שלך, זה כאילו, החשבון שלך כבר מעוקל, זה הסיטואציה שבה בסוף בן אדם יגיד, טוב, זהו, כאילו זה... כן, שוב, זה בעולם ורוד, דווקא הבנקים נהנים מהמינוסים של האנשים וחיים על הריביות שלהם, אם העולם היה ורוד והבנקים היו ישרים בקטע הזה, אז כנראה שהם אומרים, עד האפס אתה יכול להגיע, מתחת לזה כנראה שאתה לא יכול להגיע, אבל בסוף גם, אם מסתכלים שנייה אחת על המושג חופש כלכלי, הוא קצת גבוה, קצת נמצא, קשה מאוד לתפוס אותו, זה משהו שהוא קשה מאוד לאחוז בו, אני הייתי רוצה ממך איזושהי דוגמה פרקטית לחופש כלכלי. בוא ניתן לך כמה דוגמאות. משפחה יצאה למסעדה ב1,000 שקלים. ניקח את הדוגמה הזאת יותר, הלכה רק שני בני זוג, 500 שקלים למנה. זה גבוה מאוד יחסית בישראל, אבל, זה אבל גדול, היא מראש ידעה את זה. היא אמרה, אני אוהבת לצאת למסעדות, ואני שמה תקציב של 2,000 שקלים בחודש, ואני יוצאת פעמיים למסעדה של 500 שקלים כל אחד. זה מעולה, כי המשפחה גם לא תרגיש מצפון, היא תצא בכיף בהנאה, ואם היא תגיע ל400 שקל במנה, היא תשלים לעוד משהו להתפנק בסוף בעוד 100 שקל. וזה בסדר גמור, כי בתוך המסגרת שהיא הקציבה לעצמה, היא יודעת גם בהגדרה שזה לא פוגע, לא בילדים, ולא בביגוד, ולא במזון, ולא בדברים אחרים, שזה, כי המסגרת תקציב של מסעדות היא 2,000 שקלים. דוגמה אחרת, משפחה שמכניסה, בוא נלך שנייה רחוק, מכניסה 100,000 שקל בחודש. והיא הולכת למסעדה של 1,000 שקלים, שהיא לא באמת יודעת אם זה פוגע לה או לא פוגע לה בתקציב, היא מרגישה מצפון. זה בדיוק ההפך מחופש כלכלי. בוא ניקח אותך עוד כמה דוגמאות. משפחה שקנתה רכב יוקרה, כשהיא התכוננה אליו וחסכה כל חודש, והבינה שזה גם אחרי זה יכולה להתמודד עם ההוצאה שלו, ניהלה את כל הדבר הזה. האם היא תקנה רכב יוקרה עם מצפון? ממש לא, היא תהנה מזה, היא תרגיש שהיא עשתה את זה באהבה, בכיף. כן. לעומת זאת משפחה שיוצאת כל שבועיים לבית מלון, כי גם השכן יוצא, כי גם, אתה יודע, כי יש אינסטגרם, כי כל מיני סיבות, שלא בין משקפות את הרצונות של המשפחה, ולא בהכרח עומדות בתקציב של המשפחה, היא תסבול כל שבועיים. כן, יכולה להיות במקום טוב, שעל פניו נראה מדהים, עם השייק על הים, אבל בסוף הראש ייקח אותנו למקומות של למה אני פה, ולמה אני עכשיו הוצאתי כסף על משהו מיותר, ואיך אני חוזר לשגרה ומתחיל להחזיר את הכסף שאותו הוצאתי. זה ממש מתחיל בתכנון. חופש הכלכלי מתחיל בתכנון נכון, ונותן רוגע. אז בעצם מה שאתה אומר, במילים אחרות, שאין הוצאות מיותרות. אין דבר כזה הוצאות מיותרות. ואתה קולע בול. כן, אני יכול כאילו לקנות את הווילה שאני רוצה, את הרכב שאני רוצה, לטוס החופשה שאני רוצה, בסוף אם תכננתי את זה נכון, ומזערתי הוצאות אחרות ביחס להוצאות שתכננתי להוציא אותם. נכון. רק שנייה ניתן על זה איזושהי הסתייגות חשובה, אין יש מאין. דיברנו בהתחלה, שצריך להתאים את ההוצאות להכנסות. כל עוד אנחנו בתוך המסגרת הזאת, מצידי תקנה את כל תל אביב. אתה מבין? כן. בתוך המסגרת הזאת, גם אם טסתי, גם אם אני יוצא מסעדות, גם אני קונה ביגוד יקר, מה שאני רוצה אני עושה, אני אקנה מה שאני רוצה, זה בעצם מהות השיטה, ואין הוצאות מיותרות. בוא ניקח אותך שנייה אחת למשהו אחר, מישהו אומר לך אני רוצה פגישה איתך, אם התשובה שלך היא, שמע אחי אין לי זמן, במילים אחרות אתה אומר לו,
בסדר העדיפויות אתה כנראה נמצא פה. כן. כי מה זה אין זמן, אחי? אם עכשיו אני חס וחלילה על מישהו, אני אומר לו, שעכשיו יש משהו, אירוע בבית חולים, והוא חייב להגיע, ולא לבן משפחה שלו או משהו כזה, הוא זורק את הכל, עולה על האוטו, ומגיע לשם תוך 20 דקות. לגמרי. כי זה בסדר עדיפויות עליון. עכשיו, שאני שומע משפחה שאומרת לילד שלה, אין לנו כסף לזה, בעיניי קודם כל זה צורם לי, כן? אבל זה גם לא נכון. זה פשוט לא בסדר העדיפויות שלכם. אתם כנראה מעדיפים להוציא על א' ולא על ב'. תגידו את זה לילד, כדי שהילד ישמע את זה ויגדל על זה. שיש לו יעדים, שהוא צריך לקבוע לעצמו את המטרות בחיים, ורק עם זה הוא יצליח לגדול כמו שצריך. אם הוא גודל, אין לנו כסף, אין לנו כסף, אין לנו כסף, גם אם יש לו אחרי זה 100,000 שקל, הוא חי כל החיים בצורה שהוא... בצמצום. שהוא מרגיש שכאילו אין לנו כסף. כן, יש לו עוגנים שנשארים מאוד מגיל הילדות, שהוא לוקח אותם קדימה. נכון, כמה כסף שיהיה לו, הוא ירגיש... נכון, ועוד פעם אני אומר, זה גם לא נכון. זה גם לא נכון להגיד את זה. תפרשו נכון את הסיטואציה. הסיטואציה היא שאתם לא רוצים שאתם אומרים, יש לנו סדר עדיפויות אחר. שהילד שלך אומר לך, אבא, אני רוצה לקנות את הסוכריה הזאת, ונגיד שהסוכריה הזאת יש לו בעיות בשיניים, ועכשיו היא תגרום לו לעוד יותר בעיות, אתם לא אומרים לו, אין לנו כסף לזה. מה אתה אומר לו? אתה יודע שזה יפגע לך בבריאות, נכון? כן. אתה יודע שזה יעשה לך לא טוב. אתה מעלה לו את המודעות ונותן לו את חופש הבחירה. ואז מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שאבא דואג לי. אתה מבין מה אני אומר כאילו? כן. שאמא דואגת לי, לא משנה. הקפץ לי עכשיו איזושהי דוגמה, למרות שאני המראיין, אבל אני אתן גם נקודה שממש מתחברת לזה. אני גרתי ליד איזשהו בחור, הוא גר לידי ממש צמוד, שהיה מתכנת בהייטק, בגיל 40-50, פרש מעולם ההייטק, עשה משכורות יפות, קנה עם זה דירה, אבל מעבר לזה לא היה לו יותר מדי חסכונות. אז זה מתחבר לי לעניין הזה של התכנון הנכון, וההוצאות שלך ביחס להכנסות, הוא פשוט הפסיק לעבוד, מעבר לזה שהוא קנה דירה והיה לו את הדירה, הוא לא היה לו שכר, מה שהוא עשה הוא ניגן בפנטם, הלך למקומות, ניגן בפנטם, אתה יודע, כאילו קיבל כמה שקלים פה ושם, ופשוט הכסף הזה שהוא אסף מהמקומות שהוא ניגן בפנטם, רק את זה הוא הוציא, באופן חודשי. הוא גר בצמצום, הלך וניגן בטבע, קנה את מה שהוא היה צריך מהסופר באופן, אתה יודע, ממש בחן את המוצרים שהוא, האינטרנט הוא חשב בדיוק איזה אינטרנט לעשות, היה לו אינטרנט דרך הטלפון, הוא לא עשה עכשיו איזושהי תוכנית מאוד מאוד גדולה, פשוט חי בשלווה, ראיתי אותו פשוט שלב, נהנה מהחיים, וזה מה שהוא החליט לעשות. חופש כלכלי אמיתי. זה חופש כלכלי אמיתי, וזה ממש מתחבר לי בנקודה הזאת, והוא יכל להישאר עם אותם הוצאות שהוא הוציא כנראה בזמן שהוא עבד בהייטק, והוא היה נכנס לתוך הבוץ שדיברנו עליו לפני כן, אני מניח. אז... הנה, אני אתן לך גם עוד סיפור שמספרים על פורד, לצורך העניין, שהוא כאילו, לא יודע סיפור אמיתי או זה או לא, אבל גם אם הוא לא אמיתי, כדאי שהוא יסופר, מה שנקרא, שהוא פגש איזה דייג, והוא אומר לו, הוא רואה כאילו דייג, ככה יושב שעות, אומר לו, למה, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני דג. אומר לו, תגיד, לא עדיף לך לקנות סירה, ללכת איתה לים, ולדוג 200 דגים, מה אתה דג כל פעם אחד ככה, זה לא כלכלי. הוא אומר, ומה יקרה אחרי זה? הוא אומר, מה זאת אומרת? אחרי שיהיה לך את ה-200 הראשונים, תתקדם, יהיה לך 1,000. ומה יקרה אחרי זה? הוא אומר, אחרי זה תקנה כבר ספינה, והספינה יהיה לך מלא דייגים, והם הביאו כבר מיליוני דגים. ומה יקרה אחרי זה? הוא אומר, ואז תעשה מלא כסף, תהיה מיליארדר. ומה יקרה אחרי זה? ואז הוא אומר לו, אחרי זה מה שיקרה, זה שאני אשב פה וידוג, ויהיה לי את השקט שלי. מדהים. עכשיו, אני לא אומר שלא יישמע שאני אומר לא לשאוף קדימה או משהו כזה. אדרבה, מי כמוני, יזמות וזה, זה עולם התוכן שלי. אבל אני אומר, אני למשל מה שאני אוהב, זה לא מעניין אותי בכלל מה הצד הכלכלי שיצא לי מה שאני עושה. אני נהנה מעצם היזמות, לכן אני עושה את זה. ואני מבין את כל ההשלכות של זה וכל זה. אז התשובה שלצורך הדוגמה של פורד לדייג, השאלה הראשונה שצריכה להישאל, תגיד לי, מה השאיפות שלך בחיים? אם הוא אומר לך, אני רוצה שקט ולשבת כל בוקר ולפתוח את הבוקר בים, משם תתחיל את הליווי הפיננסי שלך. אתה מבין מה אני אומר? כן. אל תמכור לו חלומות של לאיפה אתה תגיע וכל זה, ושווה שזה יהיה הפרק השלישי שנדבר עליו. מדהים, להתחיל מהרצונות האישיות לאיפה רוצים להגיע, לבצע את השיקוף כמו שצריך, וממש להתנהל בצורה נכונה, יחד עם החדרי כושר שלנו, שזה האפליקציות שמנהלות אותנו. לגמרי. החכמנו, היה מאוד מעניין, אני מקווה שגם הצופים שלנו ישמעו והתעניינו, וילכו איתנו גם כמובן לפודקאסט הבא, שבו נדבר גם על העולם של עושר, ומה זה נקרא להיות עשיר, וכל המושגים האלה. תודה רבה.